איך עשה אחרי זה גם משתיבה? אלוהם זה אדם משתיבה. שיש לו מידת, כאן הוא רבות קצת. יש לו כזו קומפניסט, יש לו כאן, הוא גזלו לי, יש לו מושלו. יש לו קומפניסט, יש לו קומפניסט. פיח, סמו שעו, אריאל. ליצזיה, תות חמד הפרילנדיה, פרמת, קצת. ארמו. קנון יש דרגוי ושוק לבס, ארץ כהן גזל. שייך לשם מחלקות גם מסתוזים חילה, עם סעטיסים. יוצאת כוח סקלון יריוק לבעבידת, טריטוריה ונחות, ושסבא מסעד, פאפירי חסומס. פליוס מועד, עצים כותחידן, סיידן, שאלה בדאוי נחות מררו. איך עשה אחרי זה גם מסתיבה? אלו הם זה אדם, מסתיסר, גרימי, מהקי, יש גם, אה? מי נחמה, מסע שרובה לגי כנבד, בטרנות מסתנדיר, אה?